זה בסיס צבאי, יושבת שם פלוגה, כיום פלוגה של גולני מסייעת דוד 12, מי שרוצה נוסטלגיה. וזה אומר שיש תשתית, סייעת דוד אם 12. היה שם בסיס אז יש תשתית יותר גדולה? רגע. מה שרציתי להגיד בעניין הזה זה שפה בדרך כלל היה מילואים. אני לא יודע בדיוק למה יש כאן עכשיו יחידה סבירה במקום מילואים, יכול להיות שזה סתם עניין של רף תעסוקה ושל מתפנות באלנבי, אבל יכול להיות, ואני חושב יותר, יכול להיות יותר שזה מגמה של להחליף מילואימניקים בסדירים, ולא בכדי, מה שנקרא. כי מילואימניקים יכולים לשאול שאלות, יכולים לדבר, בסדירים פחות רגישים. מצד שני, יש בזה אולי יתרון שסדיר נמצא פה 4 חודשים, ואולי אם יהיה ביניהם אנשים שהם בני אדם, אז אולי כן אפשר איכשהו לעשות. המלאכי השלום הזה, הבוס שלו קוראים לו אלחנן לרנר, יש לו בעברו רצח/הרג של פלסטיני, כמובן בלי משפט, בלי כלום, והוא עושה כאן ממש ביזנס גדול של בשר, עסקי בשר, בשר פרות, לא רק פרות. והוא האבא של איזה 6-7 התנחלויות שהולכות כלפי מטה, אחת מהם ראינו בירידה, השתיים בכיוון בכלל של קבון, שנגיע לשם אינשאללה בהמשך, ובאותו שיטות שאנחנו מדברים עליהן. הוא אחראי אישית, זאת אומרת הוא ואנשיו אחראים אישית על גירוש קבון. האנשים שלו ותחתיו הם אלה שבהנחייתו, ולא פעם ראינו, למשל, הצעירים נכנסים ועושים את הבלגן שסיפרה עליכם אליה, עומד בחוץ אדם מבוגר עם נשק, מסתכל עליהם ושומר. שומר מפני מה? שומר מפני או שבו סבא, או שמישהו מהפלסטינים כן ירים איזה גרוף, למרות שזה הסיכוי שזה יקראו קטן מאוד, כי מי שפעם אחת יעשה ככה לפלסטיני, ישראלי, ימצא את עצמו בכלא להרבה זמן, והוא ומשפחתו ויסבלו להרבה זמן על דבר כזה, וזאת הסיבה. נגיד שכאילו אם זה לא עניין של אומץ או של גבורה או שזה, הם לא עושים את זה, לא בגלל שהם פחדנים, אלא בגלל שהם מבינים את המשמעות של זה. אוקיי? אז קבון זה בצד שני של הגבעה, וכבר לא קיימת. בצד הזה של הגבעה יש את רשש. זו השכונה, הקהילה הזאת שנמצאים, זו קהילה של שבט הג'עלים, קהילה קבון, היה שם עירוב של כמה משפחות וכמה זה, היו קהילה אבל פחות חזקה. פה זה חבר'ה ממש גם קוראים משפחות גם לזה, וחיים פה שנים רבות, חיים פה 30 שנה, וחיים פה ורואים בעיקר בשטחים האלה, שזה עוד פעם שטח אש. שטח שמימין, מכאן, מהוואדי הזה וימינה, הכל שטח אש. מהבסיס הצבאי ופנימה יש קו טיפה יותר הלאה של שטח אש. ובכל זאת, למרות שיש שטח אש, במשך שנים ראו בו גם החבר'ה של קבון, גם החבר'ה האלה וגם עוד קהילות יותר דרום. בתקופה האחרונה, גם לפני שקבון הסתלקה, אבל עוד יותר בגלל שקבון הסתלקה, הם היה הדבר, רשש. כאשר הביטוי של זה הוא שניים. אחד, באו אליהם בוקר אחד, אמרו להם, אתם רואים את הוואדי הזה? שזה הגבול של שטח אש? באו אליהם הפלסטינים, לא הצבא. מתנחלים, לא הצבא. אמרו להם, זהו, אתם לא עוברים את הוואדי. עם העדרים. ככה, בוקר אחד, אתם לא עוברים את הוואדי. היה שאמרו להם, אתם לא עוברים את הוואדי, תכלס, זה אומר שיש להם רק את השטח הקטן הזה פה, שגם הוא, יש פה עוד כמה קהילות, זה לא הם לבד, וזה של הכפר חלק וזה, פה הם יכולים לראות בקושי, וזה אומר שהם קונים אוכל. אוכל עולה היום, טון שעורה עולה 1,500 שקל. לפני שנתיים עלה 800 שקל. למה? אוקראינה. אוקיי? 1,500 שקל לטון, זה אומר, עשו לי את החישוב בקילו, וגם אוכלת עז, לא שאני יודע לחזור על זה, אבל זה המון כסף, זה הופך את זה ללא רנטבילי. זה המשמעות של זה. אם לא ימצא לזה פתרון, יאלצו למכור לפחות את הכבשים, אולי עם העזים הם יסתדרו, ואחר כך הם, או שהם ימשיכו לגור פה ויעבדו במקום אחר, או שהם יסתדרו. זה עניין אחד, העניין של המראה. עניין שני, נכנסים אליהם, גם אליהם. עכשיו פה,
למטה, כי ככה ברגל כאילו? הם מחכים שני רכבים ויש לנו פה עוד שניים, נעשה נהג, זה עדיף שנדבר. אוקיי, אז לפני אפשר גם לדבר למטה. נכנסים אליהם, העניין הוא שפה גם הקטע הזה, זה גם דרך אל מעיין שנמצא שם, ולכן גם אי אפשר אפילו להגיד להם לא לנסוע. אז זה הסיפור. זה המתנחלים. אי אפשר לעצור אותם. זהו, אז בואו עכשיו נתחיל לרדת. חלק של הרכבים האלה. הצעירים יותר פשוט תתחילו ללכת. נכון. למה אתם מחכים פה למטה? יש שני רכבים כבר מחכים. אצלהם אתם יכולים לשבת בערכה. We're going down. We're going here to the village. Also here, same tactics. Settlers. I can't turn around because they asked not to film the Palestinians. So I'll just film a bit downstairs. I probably won't. So there is this settler, he's the boss. And together with the army, quite very clear, okay, up until here you can raise your hearts. In the end, not much of land is left, meaning they have to buy food for the herd. Doesn't make it sustainable. So they have to sell that, and in the end, they just pack up and leave. That's what we're doing here. Visiting the communities, I don't call it a village, the communities that are going through an ongoing Nakba. Okie dokie guys, see you later, alligator.